ערב טוב לכולם. שלושה דברים לפני שאני פותח. אחד, הפתעה גדולה, שיש פה לא מעט גברים. ציפיתי שיהיו פה כמעט רק בנות ונשים. ואני רואה שיש פה ייצוג לא רק בכלל לגברים, וזה מאוד משמח. דבר שני, אתמול ישבתי ועשיתי את המצגת הזאת יחד עם הבן המעצב שלי, והוא אמר, אתה לא מאמין איזה גודל יהיו האותיות על האמת. וואו, ומה זה הקטנות. אני מתגבר על זה היום בערב. ומה שאתם רואים כאן, השקופית הראשונה, זה הפורום שאני די רגיל אליו. אני יושב עם זוג הורים ותינוק. אני לא יושב בפורום כאלה בדרך כלל. אבל אני מניח שאנחנו נתרגל גם לזה. ומפה אנחנו פותחים בעצם. בערך פעם בשבוע, פעם בשבועיים, מגיע אליי זוג עם תינוק קטן כזה כמו שיש כאן. אנחנו מתיישבים, מסתכלים אחד על השני, אני נותן להם ככה את הזמן שלהם, ובדרך כלל תפתח האישה, והיא תגיד לי, אנחנו כאן כי אנחנו רוצים לקבל ייעוץ על חיסונים. אנחנו רוצים לבנות תוכנית חיסונים לילד שלנו. אנחנו, מאז שהוא נולד הקטן הזה, הוא לא חוסן דרך אגב, ומאז שהוא נולד, אני לא מפסיקה לשוטט בפורומים, באינטרנט, בפייסבוק, מנסה להבין מי נגד מי, מה נכון לילד שלי, מה צריך לעשות, כמה אני מסכנת אותו אם לעשות ולא לעשות, מה לעשות ומה לא לעשות, וככל שאני גולשת יותר, אני יוצאת יותר מבולבלת. ובשלב הזה החלטנו לבוא אליך ולנסות יחד איתך לתפור תוכנית חיסונים לילד שלנו. אנחנו לא מרוצים מזה, אנחנו מאוד לא מרוצים, ואנחנו אפילו מפחדים, מזה שהתינוק שלנו נולד, בקושי הוא נולד, בגיל אפס, שעה, שעתיים הוא מקבל את הראשון, ובגיל חודש את השני, וחודשיים, וארבע, ושש, ושנה, שנה וחצי ושנתיים, אחרי זה באלף, ואלף זה חדש, זה מהשבועיים האחרונים, ובית, וכן הלאה וכן הלאה, זה נראה לנו יותר מדי too much, זה נראה לנו צפוף, זה נראה לנו מוגזם ומוקדם. אנחנו רוצים משהו מיוחד לילד שלנו. אני ככה עוצר טיפונת ומחכה ואומר להם, חבר'ה, למה אתם חושבים שאתם, לצורך העניין שיהיה הייטקיסט ועורכת דין, למה אתם חושבים שאין לכם מושג בחיסונים? אני בסך הכל רופא ילדים, גם כן, זה לא העיסוק העיקרי שלי בחיים. למה אתם חושבים שאנחנו יותר טובים מאינסוף מומחים שישבו בארץ, בעולם, בארגון הבריאות האמריקאי והישראלי והאירופאי והחליטו על תוכנית חיסונים, והם חשבו שזו תוכנית החיסונים הכי טובה שאפשר לחשוב עליה? למה אתם חושבים שאתם יותר טובים ואתם תמציאו לילד שלכם, או אני ואתם ביחד נמציא לילד שלכם תוכנית חיסונים יותר טובה ממה שחשבו המומחים הגדולים? או שאתם חושבים שהמומחים הגדולים האלה או שהם טמבלים, או שהם שקרנים, או שיש להם איזה מינים אחרים שאני מניח שכל אחד יכול לחשוב עליהם, או כל התשובות נכונות. Okay. ופה באכזבה הגדולה, לא, אני לא יכול לתפור לכם תוכנית חיסונים. אין שום סיכוי שזה יקרה. אני יכול לתת לכם כמה הנחיות, כמה תפיסות עולם, שעל פיהם, אולי כשתצאו מכאן, אולי תהיו 8 מיליארד כאלה, בטח 7-8 מיליון בארץ היהודים והישראלים. אז אפשר לדבר רק על תפיסות קיצון, על מה שנקרא סמן ימני וסמן שמאלי, שאותם, הם, בפני עצמם הם תפיסות קיצון, ואני בטח אקצין אותם עוד טיפונת, על מנת להעביר את הדברים. אנחנו כמובן נתחיל עם הסמן הימני, שהוא הפשוט ביותר, הוא המוכר לנו, אני מניח שחלק מכם לא יסכימו אותו, אבל רוב ההורים בעולם, זו התוכנית ש... או תפיסת העולם שלהם, וזו תפיסת עולם מאוד מכניסטית, מאוד פשוטה ופשטנית, מאוד ברורה ומאוד לוגית. ולפי התפיסת העולם הזו, יש אותנו, אנחנו נכוני הטובים, מרכז העולם כמובן, מסביבנו יש את אלה שהם הפחות טובים מהצד השני, מעבר למתרס, והם בטח יהיו כל המיקרואורגניזמים, זה בטח יהיו הווירוסים והחיידקים,
ועוד מרעין בשין מה שנקרא, ויש איזה מאזן אימה בינינו לבינם. אנחנו בדרך כלל נחיה איתם סוג של בשלום, ורובנו כאן די בריאים, אבל ברגע שמאזן האימה הזה יופר, כלומר, המערכת חיסונית שלנו תחלש, מערכת חיסונית נפתח סוגריים, מושג מאוד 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 בעייתי, אף אחד לא מסוגל להגיד מהי באמת אותה מערכת חיסונית. אנחנו יודעים להגיד שכשהילד שלנו חולה בתדירות גבוהה ונמצא שבוע בבית ויומיים בגן, אז בטח הרופא ילדים או הרופא כללי יגיד שמערכת החיסונית שלו מוחלשת, או שהאמא תבוא אליו כבר עם הידיעה הזו ותגיד שמערכת החיסונית שלו מוחלשת. אבל באמת באמת אין שום מדד שמסוגל, יכול לבדוק מהי מערכת חיסונית טובה ומהי מערכת חיסונית רעה. זאת אומרת, אם ניקח את הילדים החולניים של כל ילדי גני ישראל, לא נמצא שם בתוך אין סוף בדיקות מעבדה ו-CT ו-MRI ואולטרסאונד וכל מה שתרצו, לא נמצא אותה שונה משמעותית מאלה הילדים הבריונים שיאכלו פעם אחת, נגיד. אז אמרנו, או שהמערכת החיסונית הזו נחלשת, או שמהצד השני, אלה הרעים, קנינו אותם רעים, הווירוסים והחיידקים, אלה פתאום יהפכו להיות אלימים יותר. או שתהיה שם איזושהי קונספירציה, או שהם יחליטו, אם יש להם מהות משלהם, שהם רוצים לתקוף אותנו, ואז או במקרה הראשון או במקרה השני נוצרת מחלה. אגב, גם לגבי האלימות, מה שנקרא וירוס או חיידק אלים או סלש חיידק טורף, גם זה מאוד מאוד בעייתי. גם זה בסך הכל תיאור מצב. כלומר, כשיש מישהו, איזו אישה בת 25 שמאושפזת באיכילוב ומצבה יידרדר לקריסת מערכות וכולי בצפון, אולי יותר גרוע מזה, אז יקראו לזה חיידק טורף. באמת באמת זה בדיוק אותו חיידק שעשה לנו דלקת גרון או שנמצא כאן ולא עשה לנו שום בעיה. זאת התפיסת עולם של הסמן הימני, והיא מאוד מאוד פשוטה, היא מאוד מאוד מנחמת, היא מאוד מאוד ברורה, ולא לחינם, אני מניח שבאוכלוסייה הכללית, לא באוכלוסייה כאן, בעולם הזה, 90% מהאוכלוסייה מאמצת את התפיסה הזו. זו גם תפיסה שלא מאלצת אותנו לקחת אחריות, להיות ערניים, להיות קצת יותר אמיצים, לשים לב, לשאול, לדבר, להקשיב. לא, יש מישהו שאחראי בשבילנו. לצורך העניין הוא יהיה משרד הבריאות, הוא יהיה הרופאים, הוא יהיה החוקרים, אבל הם יעשו את העבודה בשבילנו. זה הסמן הימני. הסמן השמאלי הוא הרבה יותר מורכב ומסובך. הנה הסמן השמאלי. כאן הסיפור הולך ומסתבך. כאן יש לנו בעיות. פה אין חוקים. זה כאילו ניקח מתמטיקה ומדע מול הכי קרוב שאני יכול לחשוב עליו, חוויה אומנות בצד השני. ופה להסביר את הדברים בצורה ברורה, מושכלת, לוגית, הרבה יותר מסובך. פה אנחנו יכולים לדבר יותר על תפיסות עולם, אבל לא על דברים ברורים, חד משמעיים, כמו ברפואה הרגילה. תן חיסון ולפחות מול X מחלות, סידרת על עצמך איזשהו מיני חברת ביטוח. פה הדברים אחרים לגמרי. אז פה אנחנו צריכים לנסות ולחשוב על כמה עקרונות או רעיונות. אם אנחנו שייכים להם, אז בטח אנחנו נצטרף ונאמץ את התפיסה הזו של סמן שמאלי. אם לא, אז כנראה עדיף לנו להישאר בצד הימני. הרעיון הראשון שעומד מאחורי התפיסה הזו של סמן שמאלי היא שהגוף הוא נורא נורא חכם, נורא נורא מדויק, ואף פעם, אף פעם לא טועה. במסגרת האינפורמציה שעומדת לרשותו. בחלק מהמקרים, בחלק המקרים זה מאוד פשוט להבין, וכולכם יודעים את זה, ואני אביא כאן כמה דוגמאות בשביל לנסות וככה לסדר את האוזן. כשהתינוק שלכם זוחל על הרצפה ונכנס לו קוץ באצבע, אז מה עושה המערכת? היא מייצרת שם קצת חום מקומי וקצת כאב ואודם ונפיחות, ואחרי זה מתמגל מלשום מוגלה והקוץ יוצא. וואו, הוא היה מדויק לגמרי. כשהתינוק אכל יותר מדי, הוא פלט.
שהוא התחיל איזה שיעול כזה, שיעול שבהתחלה שיעול יבש, שאנחנו לא אוהבים, אנחנו עוברים את השיעול הפרודוקטיבי, אבל הוא התחיל שיעול יבש, ואנחנו לא מבינים, השיעול הזה לא נחוץ, בשביל מה אנחנו צריכים אותו בכלל, את השיעול הזה. השיעול הזה היה לו מטרה, היה לו תכלית, היה לו סיבה. השיעול היבש הקשה הזה בא על מנת לפצוע את החלקים העמוקים יותר בריאות, כאשר הם יהיו פצועים, אפשר יהיה לייצר מוגלה, הליכה, ולהוציא את הכל החוצה בשלב השני השלב הפרודוקטיבי. גם שם הוא היה לגמרי, לגמרי, לגמרי מדויק. וכאלה דוגמאות אתם יכולים, אני יכול להביא פה לעמוד עד אינסוף, וגם אתם יכולים להביא עד אינסוף. כי אתם יודעים, נכנס גוף זר לעין, פתאום מתחילה איזה דמעת, ואנחנו מתחילים למצמץ ככה עד שזה יוצא. זה הכל מדויק, לא כמו סכין של חירוק, זה מדויק כמו לייזר של רופא עיניים, הדבר הזה. והוא לעולם, לעולם לא טועה. אז ברור שבדוגמאות שהבאתי עכשיו, זה נורא נורא פשוט, וזה נורא נורא ברור. זה מתחיל להסתבך ולהיות פחות ברור כשאין דבר כזה חיצוני שגורם לנו להגיב כמו שאנחנו מגיבים. ואז הדברים הרבה הרבה פחות ברורים. ואז אנחנו מנסים להביא ולתרץ את זה, או לנסות ולהבין את זה דרך כל מיני סיבות, מה שנקרא סמי-פסיכולוגיסטיות. נגיד, שמנו את הילד בגן, בטח שבתפיסה הרגילה, שמנו את בגן והוא התחיל להיות חולה, כי היו שם על הילדים, וכי הוא אחד על השני, ושלחו את הילדים, ההורים שלחו את הילדים עם חום, והם הדביקו את הילדים האחרים, והם החליפו מוצצים ובקבוקים וכולי וכולי ונדבקו. בתפיסה הזו, לא מה פתאום, בתפיסה הזו קרה שינוי, הילד עבר ממקום חם, מוגן, מוכר, עבר לגן, לא מתאים לו להיות שם, קשה לו להסתגל, הוא לא רגיל לדברים האלה, הוא ילד ראשון, הוא היה מפונק, הגננת לא נורא נחמדה. אין לו ברירה אחרת, הוא לא יכול לשבת על השולחן אובלי ולהגיד לנו, לא מתאים לי הגן הזה. האופציה היחידה שיש לו זה לעשות מחלה. אז שם זה מובן לנו. מובן לנו כשפתאום אנחנו מתחילים לעבוד באיזה עבודה ודורשים לנו לעבוד עד 10 בערב, ופתאום אנחנו עם מיגרנות עוד ערב ועוד ערב ועוד ערב, אנחנו מצליחים לקשר. אז יש מקומות שאנחנו מצליחים לקשר בין הדברים, ויש מקומות שזה מגיע לנו out of the blue sky, ואנחנו לא מבינים למה זה קורה, אבל בהסתמך על הדברים האלה, כנראה שגם במקומות האלה, שהדברים לא מובנים בצורה ברורה וחד משמעית, הגוף יודע בדיוק בדיוק מה הוא עושה, והוא עושה את זה אך ורק, אך ורק לטובתנו. מה עוד רציתי לספר לכם? רציתי לספר לכם שבתפיסת עולם הזו, לעומת התפיסה הראשונה, תפיסת עולם הראשונה של הסמן הימני, שבו רוב הזמן האצבע מופנית החוצה, הם אשמים, בחוץ. פה התפיסה שונה לחלוטין. בתפיסה הזו, כל הכאב, התחושות, הבעיות, המחשבות, הרגשות, הכל נמצא אצלנו כאן בפנים. ואנחנו בתהליך החיים, וכל אחד זה סמנטי לגמרי, למה אנחנו נעשה ולמה נוציא את זה החוצה. אבל אם ניתן לכאב או לתחושות, ניתן להם איזושהי, נגיד יש להם איזושהי ישות, הישות הזו רוצה לצאת החוצה. זה מה שהיא רוצה. ועכשיו אני הולך לעשות לכם משהו קטן. אנחנו הולכים לשחוט 2 דקות עכשיו, בלי דיבורים. ובלי חוכמות, אנחנו הולכים לעשות כזה דבר. כל מי שיכול ואין לו ילד ככה על הידיים, ומה שהוא יכול לעשות זה, מה שאני מבקש מכולם, זה להתרווח על הכיסאות שלכם. יפה. לעצום עיניים. יפה. ולא לזוז בשני הרגעים הקרובים. רק להסתכל, להתבונן על מה שעובר לכם. זה הכל. 2 רגעים בלבד. Thank you.
אוקיי, אפשר לפתוח עיניים. זה היה פחות משני רגעים, אבל הזמן רץ. אני יכול להניח שכל אחד מכם התחיל לחוות, אולי בפעם הראשונה בחייו, אולי כבר עשה את זה קודם, התחיל לחוות ולחוש בתחושות. עכשיו, לחלקכם התחיל לחוב ממש, כי לא זזנו ושמנו לב גם למה שקורה. לחלקכם רק תחושות קטנות ומזריות, אבל לכל אחד שם לב לתחושות. אם הייתי שם אתכם עכשיו, לא לשתי דקות, לשעה, ולא בקורסה הנוחה הזו שבאתם להשביר, אלא על הרצפה, הייתם חווים כאבים שבחיים לא חוויתם. כל אחד מכם, רובנו הגדול. אלה כאבים שלא נגרמו כתוצאה מזה שישבנו, כל הכאבים האלה היו אצלנו קודם בפנים, והם חיפשו אופן לצאת החוצה. ככה הם יצאו החוצה, כשעכשיו ישבנו, היו תחושות קטנות, נשב יותר, הם יוצאו יותר. כאשר הם יוצאות במסות יותר גדולות, אז אנחנו קוראים לזה כבר מחלה אקוטית. כאשר זה, יש את זה פעם בשבועיים, זה נקרא מחלה ריקורנטית, וכאשר זה נמשך, זה כבר נקרא מחלה כרונית. אבל אלה תחושות שרוצות לצאת החוצה, וכמו שאמרתי, בסוף אנחנו מכנים אותן מחלות. אבל זה בסך הכל, הן רוצות להשתחרר מאיתנו ולהקל על עול החיים. מתי הם נוצרו כל התחושות האלה? וואה, לא יודע. אולי הם נוצרו לפני שעה, יום, שנה, אולי כשנולדנו, אולי 9 חודשים קודם, ואולי 20,000 דורות קודם, אבל אני לא מומחה גדול בענייני גלגולים. והמחלות האלה יכולות להתחלק בגדול לשני סוגים. יש שני סוגים של מחלות. יש מחלות, מה שנקרא מחלות זיהומיות, ויש מחלות שהן לא זיהומיות. מחלות זיהומיות כולם יודעים, זה דלקת ריאות וזה דלקת סינוסים וזה דלקת גרון וזה שלשולים וכולי. ומחלות לא זיהומיות זה מיגרנות וזה כאבי בטן וזה בטן רגיזה וזה קולסטרול וזה סוכר וזה סכרת וזה אין סוף. אתם יודעים מה קורה בזמן האחרון? בזמן האחרון יש שיפטינג של מחלות מאגף המחלות הלא זיהומיות לאגף המחלות הזיהומיות. אולקוס פעם היה נחשב מחלה שנחשבת לא זיהומית. היום החליטו שזה הליקובקטר פילורי. זה לא חשוב, ל-98% מהאוכלוסייה יש הליקובקטר פילורי, אבל הוא האשם. סרטן צוואר הרחם, פפילומה, ויש אין ספור, הרפס אחראי ללא מעט מקרים של, לתפיסתם, ללא מעט מקרים של סרטנים. והאגף הזה של המחלות הזיהומיות או שייכות לזיהומים הולך וגדל. יש החושבים כי שם אפשר לפתח חיסונים ושם אפשר לפתח טיפולים שמטפלים בווירוסים או בחיידקים, ובאמת חדשות לבקרים אנחנו נתקלים במחלות זיהומיות חדשות שאנחנו לא יודעים אם הן באמת אמיתיות ובאמת מאיימות, או יש שם איזשהו כוח, אינטרס, סיבה למה הם יופיעו. שימו לב, אתם זוכרים את וירוס קדחת הנילוס המערבי בשנת, אתם עוד צעירים רובכם, אבל זה היה אי שם בשנת 2000. והמחלה הזאת, אם אתם זוכרים, ידיעות אחרונות, העמוד הראשון היה מרוח בכותרות על עוד אדם ועוד אישה בנהריה שנפגעה מווירוס הנילוס המערבי, וביום אחד הכל נעלם. בשני לאוקטובר הכל נעלם, אתם יודעים למה? כי ב-28 לספטמבר שרון עלה להר הבית, בראשון לאוקטובר פרצה אינתיפאדה ולמחרת נעלמה המחלה. היום יש משהו חדש, אם שמתם לב, קוראים לו זיקה. היום הוא מאוד מאוד בכותרות. תחשבו טוב טוב, יכול להיות, אנחנו לא ממש בטוחים, אבל יש אופציה שבאיזשהו אופן זה קשור אולי לאולימפיאדה שעומדת להגיע בעוד 4-5 חודשים בברזיל. מתמקדים שם. מוזר גם שבדרך כלל מספרים לנו שלפתח חיסון לוקח שנים על שנים ותרופה, פה הווירוס התגלה לפני חודש-חודשיים, כבר מדברים על זה שקיים חיסון ותרופה למחלה. אני הולך קצת למטיבי לכת,
ואני הולך לצטט רב חכם ואומר דברים בשם אומרם, ואני אדבר לרב הכהן אשרוב, והוא יש לו עוד תפיסה מאוד מעניינת לגבי הדברים האלה. מה הוא אומר? הוא אומר שווירוסים וחיידקים לא מגיעים לגוף בריא או לרקמה בריאה, הם מגיעים אך ורק לרקמה או לגוף חולה. זה נשמע אבסורדי לגמרי, בעיקר לרובנו שרגילים להאשים את הגורמים החיצוניים ומנסים להימנע מהם, אבל הוא מביא אפילו כמה דוגמאות מאוד מאוד יפות. הוא אומר, קחו רימון, קחו רימון שלם, בר, שימו אותו אצלכם במטבח, תחזרו כעבור שנה, הרימון נשאר אותו דבר, קצת מיובש כמובן, אבל נשאר אותו דבר, לא קרה לו שום דבר. רק תנו לו מכה קטנה אחת לרימון הזה, שימו לב מה קורה לו אחרי יומיים. הוא נרכב בתוך יומיים. תקחו בננה ותפוח, זה יקרה כעבור רבע שעה אותו תהליך. וכשכולנו נגיע אי שם ל-120, אז תראו מה קורה, איך הם מגיעים בתוך ימים, הם מגיעים ואוכלים אותנו, שותים אותנו ומחסלים את גופנו. הם לא עשו את זה כל זמן שהיינו חיים, אף אחד מהם לא התלבש אלינו. הם עושים את אותו דבר דרך אגב בחדר ניתוח. בחדר, אם אנחנו נפצעים באופן רגיל, חתך פה ביד, בדרך כלל לא יקרה לנו שום דבר. אותו חתך שהתבצע בחדר ניתוח תחת הרדמה מלאה, יש סיכוי מאוד מאוד גדול שיזדהם ויהפוך להיות למחלה קשה וללח דם. זה לא קורה כשאנחנו נחתכים באופן רגיל. מה עוד רציתי לספר לכם? רציתי לספר לכם שאני חושב שאם אתם, אם הדברים האלה דיברו אליכם, יש בהחלט אופציה שתתחילו לחשוב על חיסונים, לחסן או לא לחסן. אם המחשבה לחסן או לא לחסן באה רק מתוך זה שבעשר שנים האחרונות זה הופך להיות סוג של איני, ניו אייג'י, קולי, נכון לעשות, אני ממליץ לכם מפה לגשת לטיפת חלב ולהתחסן. כי אם זה אומר שלא תתחסנו ותרוצו כל פעם שיהיה מישהו חולה תשימו מסכות ותימנעו מללכת לקניונים ולא תשלחו את הילדים שלכם לגן ותנסו לבודד את הילד שלכם ותצטרכו להתעמת עם מערכות רפואיות גדולות שיאשימו אתכם ולא תדעו מה לעשות שאתם עומדים שם בפינה, כי לא יהיה מספיק תוקף לרעיונות, לתפיסת העולם הכללית שלכם, אז ההמלצה החמה היא ללכת ולהתחסן. אני יכול להגיד לכם מתוך התרשמות שלי בקליניקה שלי, אבל זאת התרשמות סובייקטיבית לחלוטין. בקליניקה שלי שנחשבת, אני מניח שאחוז הבלתי מחוסנים הוא מהגבוהים יותר, למרות שגם אצלי בקליניקה הרוב הגדול של הילדים מחוסנים. אבל אם ההתרשמות שלי נכונה, אז כן, הילדים אצלי בקליניקה שלא מחוסנים הם הילדים הבריאים ביותר, אבל גם את זה צריך לקחת בערבון מוגבל. כי אותם הורים שלא מחסנים, זה אותם הורים אני מניח שיניקו עד גיל חצי שנה או גיל שנה, זה אותם הורים שלא ישלחו את התינוק שלהם לגן בגיל 3 חודשים, זה אותם הורים שאולי אחרי זה יאכלו אורגני ומקרוביוטי, ואולי גם הולכו לאדלר. אז כל הפקאג' הזה ביחד הופך אותם, את הילדים האלה, לפחות בהתרשמות שלי, לילדים יותר בריאים. אני מסיים ואני רק רוצה להגיד המון תודה על זה שטרחתם ובאתם לכאן, אני רוצה להגיד תודה לשירלי, ומעל לכל אני רוצה להגיד תודה לאדם שפתח לי לפני 23-24 שנים, פתח לי את האוזניים, את העיניים וקצת את הראש, ואני חושב שבזכותו אני נמצא כאן, אני חושב שבזכותו מה שאני מייצג את חלק גדול מההומופתים הפכו להיות הומופתים, אני חושב שגם חלק גדול מהרפואה האלטרנטיבית חייבת את קיומה במדינת ישראל לאיש הזה, ואם תפשפשו עמוק עמוק אז תגלו שגם חלק גדול מכם הגעתם לכאן בזכות האיש הזה, והאיש הזה יושב כאן מולי. תודה חיים רוזנטל.